בן וינון, בקיצור, בחסות גו מבית הכשרה חברה לביטוח בעם המעניקה לכם עד שלושה חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב כוכבית 8811 כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור כן, בוקר טוב, בוקר טוב, מה קורה? בוקר אור. מה נשמע? ככה, בסדר, אני יודע, רגיל. לא, לא, לא משהו מעניין? תראה, הקללה של הסינים, שיהיו לכם חיים מעניינים, התגשמה אצלנו במלא מלא. זאת אומרת, אין פה הרי רגע אחד דל מאז שנולדתי וגם לפני. כן. אז העניין זה לא... בוא נאמר, אין בעיה של עניין בחיינו כאן. הבנתי. נכון? Okay. אוקיי. לא, אתה... עניין, ברוך השם. ברוך השם. ברוך השם, גם לא יש לנו... משתננים. העבודה שלנו יחסית מעניינת. העבודה, החיים, בוא. כן, העבודה, החיים. כן. מאתגרים, אפשר לקרוא, אני מת על המונח הזה, זה מאתגר. מאוד מאוד מאתגר. לא חסרים פה... מאתגרים. מאתגר יהיה זרעך. בארץ לא להם. לא, עכשיו כל מילה שאני אגיד, תתן פסוק, זה, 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 זה כאילו הסידור החדש? ככה זה, כל העולם שלי זה מלא תורה, ואני פשוט חי את הפסוקים. זה, זה הקטע שלי, זה... היורש של אורי זוהר, קבלו אותו. תחליט, דודו טופז. אבל דוד אורי זוהר הסתגר דוד... בכיתון שלו בירושלים והניח לנו. אתה, אתה מבין מה אתה עושה? גם אני מסתגר בכיתון שלי. כן, ומניח לנו. מניח <laughs> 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 זר על קברנו. תסגור רק את הטלפון, בסדר? זה לא... זה אצלך. לא, לא, זה אצלך. זה אצלך. לא, זה אצלך. אז זה אצלך, כשלי סגור. גם שלי. אז אתה אולי עשו לנו פה התקפת סייבר? יכול להיות. כן, בוקר טוב, בוקר טוב, חבר'ה, להתעורר. אנשים, זה לא שהעצים מחכים לכם שתיכנסו בהם, אוקיי? למי שלא הבין את הקונספט. אני בעצם מבין עכשיו שאני סתם אתגרתי אותך על הבוקר ו... קראתי תיגר על התפיסה שלך, אז אני מתנצל. איזו תפיסה? כי מישהו כותב לי, אם לא היו כותבים לי, אנה אני בא, שאתה מדבר על זה שהחיים מעניינים ומאתגרים וזה, אבל הוא חושב שהתקופה היא תקופה נהדרת. באותה תוכנית אצל, איך קוראים לו, לא אצל רוני קובן, אז זה, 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 זה נושא לוויכוח. לא? כן, כשחושבים על זה, אתה בעצם מסכים איתי. אתה הוא פרי אהבתם של אורי זוהר ודודו טופז, מישהו כותב לי. לא, אני לא מסכים איתך. מה אתה לא מסכים? שהתקופה פה נהדרת? אני לא מסכים כל כך. לא זרמתי. אוקיי, טוב. כי אתה לא חי את ההתעוררות הרוחנית של עם ישראל. אתה תקוע בתוך המרירות והמרמור. למרמור, אתה למרמור, של כן? של פרדש, נכון? איך זה היה? כן. במקום המשחק. כן. למרמור. אתה תקוע בלמרמור, במקום למרמור. לראות מה, קרה, מה קורה לעם ישראל בעקבות האירוע המחריד שחווינו. ההתעוררות, ההתפכחות, האחדות, אה, הבנת המציאות, כל האירוע הרוחני שקורה לנו. וזה דבר שהוא דבר חזק, הוא דבר טוב, הוא דבר יפה. הוא דבר שחבל שקיבלנו את המכה בשביל שהוא יקרה, אבל uh, אתה יודע, צריך לברך על הטובה, על הרע, כשם שמברכים על הרעה, וצריך uh, לראות בכל דבר גם את הצדדים החיוביים שלו. אני נתפס למילה אחת שאמרת, אתה לא חי את ההתעוררות, כי אני פשוט קצת יותר חי את המתים, mm -hmm. שיש לנו בסביבות 1,500 כאלה, שזה דבר uh, חסר תקדים. חלק גדול מאוד מהם ביום אחד. אני חי את הפליטים, אני חי את הפצועים, את אלה שאין להם ידיים ורגליים, את העלייה הצפויה של מחיר הפרוטזות העולמי בגלל מה שקרה פה. אני חי את שני חבלי הארץ השוממים, אני חי את שתי רצועות הביטחון בצפון ובדרום, שבניגוד למה שקרה עד עכשיו, הם בשטח שלנו. אני חי את הורדת דירוגה, שאני חי דברים שלא מאפשרים לי לאותה התעוררות ולא יודע מה, איך תקרא לזה, כאילו, שיאי הרגש שאתה מגיע אליהם, כי אני קצת נמצא במקומות אחרים, זהו, כנראה יש לנו פה... זה, הנה, זה בדיוק ההבדל בינינו. שאני רואה את החיובי ואתה רואה את השלילי. אני רואה את ההתעוררות ואני רואה את הדברים הטובים שקורים, ואתה רואה את הדברים השליליים שקורים. ובתוך הפנטזיות שלכם, אתם גם uh, ממשיכים עם אותו קמפיין שהתחלתם אותו... בתקופת הקורונה, כמדומני, של ההפגנות, של מה זה היה שם, דמוקרטיה, כן, עם שקמה ברסטר. ואז שכנעתם אותנו שהולכים לבחירות על השחיתות, כן, שאי אפשר עם השחיתות. ואז שכנעתם אותנו שזה בעצם לא, זה בעצם רפורמה משפטית שתהרוס את המדינה, והצבא לא ידע למי הוא מקשיב. הוא קודם כל מקשיב לבית המשפט העליון ולשופטים, ולא לראש הממשלה. הוא כפוף, הוא כפוף, לב... הצבא כפוף לבית המשפט העליון, ועל זה יצאתם להפגנות, כן? ועכשיו אהוד ברק קורא עוד פעם לצור על הכנסת, ואתם קוראים לצאת לרחובות, על מה אני לא יודע בדיוק מה בעצם, על מה אתם עכשיו יוצאים, תן לחשוב. על המחדל, אה, על המחדל, עכשיו זה על המחדל, כן? אה, ועל הגיוס של הבני ישיבות, כן? זה חדש. הגיוס של הבני ישיבות זה חדש, אז עכשיו אתם כאילו יוצאים, ואתם רוצים שנאמין לכם גם, כן? שהדבר הזה הוא אמיתי. כלומר, מדובר בפסיכוזה חברתית, אנשים נכנסו לפסיכוזה. שכמובן היא אנטי דמוקרטית, שאהוד ברק קורא לצור על הכנסת שלושה שבועות אה, ולהפיל ממשלה נבחרת. על מה עכשיו? הם אה, המציאו דבר חדש, כן, במשך שנים כבר, אנחנו איזה חמש שנים, אני יודע, נמצאים עם הפגנות, כל פעם, דבר חדש, כל פעם הם אומרים את זה ברצינות, וכל פעם כאילו, כן, ולא ייתן, ולא ניתן, וכל מיני דברים כאלה, והכל חרטה, הכל שקר, זה פשוט שהבבונים לא ישלטו. שביבי, נציג הבבונים, לא ישלוט. לא הדוסים, לא החרדים, לא המזרחים, לא הליכודניקים, לא הציונות הדתית, לא המסורתיים, לא הפריפריה. כל האנשים האלה, צריך להפיל אותם עד שיהיה פה טוב. עד שיה... מה זה שיהיה פה טוב? זה שהשמאל ישלוט. זה השמאל. זה השמאל. עושים חמש פעמים בחירות, ו... ועושים על הרפורמה, ועושים על זה, ועכשיו עושים... אין לי מושג על מה עושים עכשיו, כן? אני לא ברור לי על מה. על מה עכשיו? על מה? מה הם רוצים עכשיו? אוקיי, תהיה ועדת חקירה, יש מלחמה, אנחנו באמצע מלחמה. אנחנו פאקינג באמצע מלחמה. לא, עכשיו. עכשיו אנחנו עושים, עכשיו אנחנו נפיל, עכשיו אנחנו... הרי סינואר חוגג איפה שהוא לא יהיה. אגב, הוא נותק כבר איזה חודש מה... זה. לא טלפון, לא גלויה, שום דבר. קצת דואג לו. אולי נחש אותו נחש. אולי קרס אותו קרץ. צריך uh, לבדוק את העניין הזה, זה מישהו יבדוק, כן, מה... אולי בשר האדום יבדקו מה קרה. מיטל להבי מצייצת, סגנית ראש עיריית תל אביב מצייצת אתמול, שימו לב. מחובתנו לתפוס את מוקדי הכוח כדי להשליט את הערכים הליברליים ואת הדמוקרטיה שבשמם אנחנו יוצאים לגשרים ולמחאות בכל רחבי הארץ. ב-27 בפברואר, זה יום המחאה הכי חשוב, צאו להצביע. אתם מבינים? להשליט את הערכים הליברליים ואת הדמוקרטיה. זה השמאל. פשיסטים! פשיסטים! רוצים להפיל ממשלה נבחרת. פשיסטים! אל תאמינו להם. הם אמרו את זה על הקורונה, על המשפטים, בשוחד, שהשופטים כבר אמרו שאין שוחד. אמרו את זה על... Uh, על, ה, על, מה, על מה הם לא אמרו את זה? על הרפורמה המשפטית. שקרנים. הם רק לא רוצים אותנו בשלטון, הם לא דמוקרטיים. אל תאמינו להם. בוקר טוב, 9 ו-12 דקות. אתם על התוכנית, השני והשני, תודה. והשלישי, למה? השני והשלישי שזה... <אח> <אח> טוב, כל מה לא שאמרת זה שטויות, קשקוש מוחלט, הבלים ושקר. וגם סוג של טנטרום. רק אתה, אתה, אתה יודע, אין לך בכלל מודעות למה שאתה אומר. הרי הרגע אמרת, ציטטת מישהי, שאני בקושי יודע מי היא, רוצה להשליט את ערכי הדמוקרטיה והליברליזם, שאלה הערכים שעליהם קמה המדינה הזו. אפילו מפלגה שפעם קראו לה הליכוד, והיום היא כת של משפחת נתניהו, זה גוש חירות ליברליים. ואיך יכול להיות שאם מי שרוצה להשליט דמוקרטיה הוא פשיסט? אבל זה בסדר, אני לא מחפש היגיון בדברים שלך. אני רק מנסה לדמיין לעצמי מה היה קורה עם הממשלה שהחרבון הזה קרה לה, ואגב, הוא חרבון בכל התחומים, לא רק בביטחון. הייתה דווקא הממשלה שלנו שזכתה פה לשלוט שנה. האם אתה היית מחכה לסוף המלחמה? אתה או נתניהו? הרי הם רקדתם על דם. ب, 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 קצת פקקת הפיגועים שהיו פה בממשלה. יואב קיש, שעכשיו, אחרי שהוא ניסה להשמיד את, להדיח את, את שי ניצן מהספרייה הלאומית, את דני דיין מיד ושם, לשנות את הרכב המועצה להשכלה גבוהה, עכשיו הוא מנסה, הוא ביטל את כל פרסי ישראל, כדי שאייל ולדמן, שנבחר כבר, לא יקבל פרס. אז העיקר שאנחנו פשיסטים. עכשיו, אני, אני עכשיו, אני לאט לאט מגיע לקונספט. שלא לא, לא צריך שאני אענה לך בקולי, צריך להכין לך רק דברים שקרו, ואני אשמיע לך כתשובה לכל מה שאתה מדבר. בעודנו מדברים, אגב, חיזבאללה ירד טיל קרקע אוויר לעמק יזרעאל, כן? מה שאתה היית עושה פה אם זה היה קפצון. אז בוא נשמע את אני הראש, אני אחראי, כי זה פשוט הכי טוב לשמוע את זה בקולו של נתניהו. בבקשה. קודם כל, אני, אני הראש ואני אחראי. ואם הם לא מילאו או לא עשו משהו, זה אחריות שלי, ואני לוקח לא את כל האחריות עליי. אתה יודע מי אומר את זה? לא. אלי לוי, מאמן ממסמך אשדוד, שלשום. חטפו חמישייה ממכבי חיפה בבית, סליחה, אתמול, אתמול. בסדר, שר, היה כולה משחק. לעשות <laughs> את החמישייה. חטפו חמישייה. עכשיו, אלי לוי המסכן לא שיחק. הוא המאמן. השחקנים שלו לא מילאו את הוראותיו, הוא יכול להגיד מה שנתניהו הרי תמיד אומר. זה האם, ולא הייתה לי לגיטימציה, וזה בגץ, וזה סבא שלי, וזה בן כספית, וזה שקמה. לא, אני הראש, אני אחראי. עכשיו תשמע את זה באמת במילים של נתניהו. עכשיו זו המשמרת שלנו, עכשיו זו האחריות שלי. עכשיו זו המשמרת שלנו. זאת האחריות שלנו. זאת האחריות שלי. אתם כבר מכירים אותי. הפיתוח של יכולות מודיעיניות חדשות והפיתוח המקביל של יכולות מבצעיות חדשות בשילוב היוזמה שלנו מייצרים משוואה חדשה. אנחנו אומרים למחבלים ולשולחיהם: אנחנו רואים אתכם בכל מקום ואנחנו בוחרים את המקום ואת הזמן לפגוע בכם. אנחנו ולא אתם. אנחנו ולא אתם. הגיע היבט אחוז התרגשות, ואיתו בלון ירוק. אמר איווט, מול הטרור, הם לא ישנו את המשוואה. ופתאום, בום טראח, מה קרה? הבלון התפוצץ, הבלון נקרע. כי שינינו את המשוואה. חבר הכנסת רביבו. בשומר חומות החזרנו את החמאס עשור לאחור. אתם תמשיכו לנפח בלונים, ואנחנו נמשיך להוביל את ישראל, נוביל אותה. לחוף מבטחים. ואנחנו משנים את המשוואה מול דורשי רעתנו בהרתעה, בהגנה ובהתקפה. כשהסבנו את החמאס עשור לאחור, לא פחות מזה. בעוד שמשטר הטרור של חמנאי מייצא הרס וחורבן, ישראל מקדמת קדמה ושלום. קדמה ושלום. כן, התקדמנו יפה לכיוון הקדמה והשלום. הרי מה היה לנו פה בסך הכול אם כבר אנחנו חושבים על השנה ומשהו של הממשלה הזו? כלכלת בעזרת השם של סמוטריץ' הביאה לגירעון ענק, קריסת הבורסה, הורדת דירוג והיד עוד נטויה. הרפורמה המשפטית של רוטמן ויריב לוין חיזקה את בג"ץ, שמעכשיו יש כבר פסיקה שמאפשרת לו לפסול חוקי יסוד, ועילת הסבירות שבוטלה חזרה. הביטחון והמשילות הפנימיים של בן גביר הפכו לבדיחה ששמה בן גביר. הביטחון החיצוני הפך לפוגרום הכי גדול שעבר היה מול יהודים אז השואה, אלף פליטים, רצועות ביטחון בתוך ישראל, עוטף עזה, אמרנו את כל הדברים האלה מקודם. דיפלומטיית הליגה האחרת של נתניהו מובילה אותנו לבינאום הסכסוך בפעם הראשונה להאג, לאפשרות שמדינות יכירו חד צדדית במדינה פלסטינית, אבל היי, ארז תדמור אומר שפוטין מנהיג גדול. בקיצור, ממשלת הימין על מלא מלא פירקה את כל מה שהימין מאמין בו.

מה יהיה, מה יהיה, תגידו לי, מה יהיה, איך לא תהיו בדיכאון? איך לא תהיו בדיכאון? כל היום בטנטרום, בי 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 בי, והוא אמר, מה הוא אמר, וזה, והנה הוא אמר, והנה אני אקליט לך מה הוא אמר, והנה הוא אמר וזה, והמאמן כדורגל אמר וזה, הנה זה, הנה אני משמיע לך, וזה, הוא אמר, וזה, והטנטרום, ועכשיו ארז תדמור אמר, וזה, ואנחנו בהאג, ואנחנו בזה, איך לא תהיו בדיכאון? איך לא תהיו בדיכאון? עכשיו, מה הקטע? בכל המדדים של אומות העולם, ישראל תמיד מחכבת ברביעייה הראשונה של האומות המרוצות, השמחות. תחשוב כמה, כמה אתם מעט בדיכאון, כן? כמה אתם מעט בדיכאון שאתם לא משפיעים על הטבלה, כשאנחנו עדיין בפסגה של המרוצים. תחשוב כמה אנחנו מרוצים מהחיים לעומתכם. כל היום, אוכלים את הכבד, אוכלים, והוא אמר, וזה, בוא נצא להפגנה, והנה, ניקח את הדגל, כן, הנה, פה ושם, והסלוגן, אנחנו לא נלחמים בעד ההתנחלויות, לא, הם לא נלחמים, אתם ההתנחלויות, אתם ההתנחלויות. כשהערבים מדברים על פלסטין, הם לא מדברים על יהודה ושומרון, הם מדברים על תל אביב וחי... וחיפה ויפו ועכו, זה כשהם מדברים על פלסטין. מתי ייכנס לכם לראש? לראש, תצאו מהטנטרום, תתחילו להבין מה קורה פה. תלמדו ערבית. תתחברו למהות, תתחברו לרוחניות, תבינו על מה מדובר, על המשמעות של הקרקע, על משמעות של אלוהים, על מה בכלל נלחמים פה, על מה המאבק. אתם חיים בסרט שלכם. כאילו, אתם לא מבינים בכלל מה זה, כן, הכל כסף. תמיר איימן אומר, כן, הם רוצים כסף, סינואר רוצה כסף וכל השטויות האלה. ביבי, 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 תגיד לי, ביבי, שאתה חשפת שביבי לא חיסל חמש פעמים את סינואר. מה קרה עם הפרסום? שש. שש פעמים. מה קרה עם הפרסום שבנט לא... ולפיד לא חיסלו את סינואר למה אתה לא כותב על זה? גם הם כמה פעמים היה להם אירוע כזה מתגלגל. מתגלגל של חיסול סינואר שפעם בנט אמר לפני כמה חודשים שהוא לא, לא עשה אגב? את זה. אני פר, פרסם את זה נדב אייל ש... 아, בוא, לא. נדב אייל <laughs> פרסם, <laughs> נדב אייל פרסם לא, שהיה אירוע כזה. אני פרסמתי כל הפרסמים, שבנט... כל הפרסומים זה לא אתם, הכל אבל. נדב אייל כמובן שם תמונה של ביבי, וישר הזכיר, כן, גם ביבי לא זה, ועטפו, ושמו בידיעות אחרונות, ותקעו את זה איפשהו למטה, כן? בטור בסוף שבוע תקעו את זה, העלימו את זה, למה העלימו את זה? עמוד ראשון בענק. למה העלימו את זה ביום שישי? עמוד ראשון בענק, אתה לא אומר אמת. כן, אבל למה בסוף השבוע העלימו את זה? עמוד ראשון בענק. כן, אני שואל על סוף השבוע. למה לשקר למאזינים? אבל אני שואל על סוף השבוע. למה סתם? זה היום הראשון שלנו, היום שני. לא, לא, לא. למה לשקר? עמוד ראשון בענק, חשיפה ויש לו טענות. אבל למה בסוף השבוע העלימו את זה? למה כי זה? זה? כי הפרומו היה יום آه, קודם. אה, הפרומו היה יום ואף קודם. ואף אחד לא העלים את זה, ידיעות אחרונות פרסם לב... את זה. אני כמו שאני פרסמתי בתחקיר על המודיעין ועל חיל האוויר. עכשיו תן לי לדבר. ואתה ממשיך תודה. עם זה, זה לא ייאמן. עכשיו, למה הם... בוא נסביר לכם. אשכרה, בחיים שלכם לא הבאתם סקופ. בן, אני מדבר עכשיו. בבקשה, תדבר. תודה. למה הם העלימו את זה? כי נדב פרסם את זה בידיעות ביום חמישי. ואני ביום חמיש בנט ולפיד לא חיסלו את סנוואר בגלל שהם ידעו שזה יפרק להם את הממשלה, כי עבאס יפרוש. הם דיברו על זה, זה היה על השולחן, זה דוסקס, זה דובר, כן? והם החליטו שלא עושים את זה בגלל שזה יפרק להם את הקואליציה. ומה אתמול היה פה יוסי יהושע? ויוסי יהושע אישר את הפרסום ממקורותיו שלו. הפרסום הזה הוא נכון. אוי אוי אוי, פתאום, פתאום גם בנט ולפיד לא חיסלו את סינואר. ולא רק שהם לא חיסלו את סינואר, זה לא מסיבות ביטחוניות, כן, כאלה ואחרות, מבצעיות, כל מיני דברים, כמו אצל נתניהו. אלא זה בגלל שהם היו עם התנועה האסלאמית בקואליציה. אוי, איזה חרבון, פשוט נורא. מדהים. וגם... Ee, מישהו אה, שלח לי דבר מעניין, שצייצתי אותו, על זה שסינואר התגאה בזמנו שבזכותו הפועלים נכנסים לארץ. כלומר, הנה הכותרת, אה, מנסור עבאס נקודותיים, בזכותנו עשרות אלפי פועלים מאז העובדים בישראל. כן, איזה יופי. בנט הכניס גם, בלחץ של עבאס, מסתבר, את הפועלים העזתים, זה שיש חשד שהם עזרו לטבח. כן? שהכניסו כסף לחמאס, במיליונים. איזה יופי. לא המזוודות, אלא הפועלים, העשרות אלפי פועלים שבנט הכניס. איזה קטע. לא יאמן. וכל התרעלת שלכם, והרעל שלכם, מחכבים כמובן ברשתות החברתיות. אתם משמידים מדינה. אתם מחריבים מדינה, כמו שעשיתם בתקופה שלפני האסון. אתם הובלתם לאסון. אתם פגעתם בביטחון, פגעתם בכלכלה. אתה אמרת, אני לא אגייס את ילדיי. אתה אמרת, אני אוציא את כספי מפה. אתה אמרת, נתפצל ליהודה וישראל. כל הדברים האלה, אחים לנשק שהיום מפגינים מול גולדקנופ, הם אמרו, עשרת אלפים מאיתנו חתמו על סרבנות, על אי התגייסות. האנשים האלה שהשתקו, שישתקו, כל מי שסרב, לא נשכח לו את זה. אל תדברו על החרדים. אל תדברו על החרדים. אין לכם זכות לפתוח מילה על החרדים. אתם שאמרתם שלא תשרתו בצבא, שתסרבו להגיע למילואים, ולא תגייסו את ילדיכם, תסתמו את הפה כשאתם מדברים על החרדים. כי אם יש אידיאולוגיה שאתם בז בזכותם מחליטים שאתם לא מתגייסים, תכבדו אידיאולוגיה של אחרים. תשתקו. איבדתם את הזכות לדבר. על שוויון בנטל ברגע שנגעתם בסרבנות בצבא. איבדתם. תודה. איך אמרת מקודם? אוסף של שקרים. קודם כל, הפרסום של נדביה לו אחר לגמרי, וגם הוא מולי, ואני מקריא כותרת משנה גדולה ממנו. שוב ושוב המליצו ראשי השב"כ לחסל את הנהגת חמאס. הפעם האחרונה שהנושא נדון ברצינות הייתה בתקופת ממשלת השינוי. בנט היה הרוח החיה מאחורי היוזמה. בצהל הסתייגו מהתזמון. אני מוסיף עכשיו, ואז סילמן פרקת הממשלה, שכיהנה בסך הכל שנה. אבל אני מוכן, בגלל שאני נדיב... ללכת איתו, ללכת עם השקרים כמובן. הרוח החיה, הרוח החיה. אז גם בנט... אז למה הוא לא עשה את זה? הוא היה ראש ממשלה. ינון, אתה לא יכול להביא פרסום של נדב וגם להגיד שלא מפרסמים, ואחר כך גם להכחיש אותו פרסום. איזה מזגור, אתה לא יכול, אתה פשוט לא יכול. או שבעצם אתה לא יכול, היה כתב שפנה לבנט שבועיים קודם. עכשיו אני ברשותך... או אני אספר לך מה היה. אני ברשותך אשלים מישהו פנה לבנט שבועיים קודם. אני עלה בנט במאה ושלוש פה אצלי איזה יום אחרי המלחמה, ואמר, גם אני אחראי. קיבל אחריות. עכשיו, הוא היה ראש ממשלה שנה. ממשלה שלא היה לה רוב לכלום, שהתנדנדה על 61 מנדטים, ואחר כך 60 מהרגע מה שקמה. היחיד שלא מקבל אחריות על 17 שנה. ביבי. 17 שנה. עכשיו, הש... שקר נוסף שהוא שיקר הרגע, זה לגבי הפועלים. טבע... אתה בקשר עם שב"כ, אני מכיר את זה. תרים טלפון ותשאל אם יש חשד כלשהו, שפועל כלשהו, עזר אז, אז, עזרה כלשהי לטבח. לת, אתה פשוט מלעיט את הציבור, זו, זו מכונת הרעל והשקר. ועכשיו לגבי החרדים, אתה יודע מה? אנחנו לא נדבר על החרדים. הבוקר יש דיון דרמטי מאוד בבג"ץ על החוק המתועב שהממשלה שלך הולכת להעביר, ואני מקווה שהיא תעשה את זה. בואו בוא נשמע מה הכוכב שלכם, שלכם, הגיבור הלאומי עד לפני דקה. אומר על החרדים, זה ציוץ של דפנה ליאל, וקוראים לו אלוף יצחק בריק, לא על החרדים, סליחה, על חוק הגיוס. היום זה היום שאתה מצטט מיצחק בריק? חוק הגיוס זה אסון לאומי. חוק הגיוס זה אסון לאומי. מה זה חוק הגיוס, חבר'ה? אני רוצה שתבינו. הממשלה הזאת מחליטה... קודם כל, יש כמה דברים חיוביים. זה להאריך עוד פעם בחזרה לשלוש שנים את שירות של הבנים, אמרתי את זה מזמן שאסור היה לפגוע בזה, החליטו. מי פגע בזה? הברוך הגדול בחוק הגיוס, שמנסים להטיל על המילואיניקים פי ארבע יותר משימות ותעסוקות מאשר היה עד עכשיו. איזה מילואיניק יהיה מוכן עכשיו לקחת עומס שלו? פי ארבע. נאבד אותם, ויחד איתם נאבד <אח> את הצבא. והברוך הכי גדול, למה אנחנו הולכים לאבד את הצבא? משום שאת החרדים ברגע האמת, שכל העולם צריך להבין שהיום אנחנו לא צריכים כל אדם שיכול להילחם על המדינה הזאת, הם שוב בחוץ לסיפור. Mm -hmm. איך יכול... מה אפשר לגייס אותה בכוח? אז מה <אז כן? תראה, אני בא ואומר, קודם כל שר ביטחון היה צריך להפוך את השולחנות. לא להסכים לתהליך כזה. לא שאלה פוליטית אם זה כדאי או לא כדאי מבחינה פוליטית. כי לדעתי השרים חושבים פוליטיקה ולא חושבים ביטחון. כן, אפילו להתפטר. להפוך את השולחן ולהגיד לראש הממשלה עד כאן. הוא שוכח בריק שאת השר הזה, אחרי שהביא אה, התרעה אסטרטגית לנתניהו, שאם אתה ממשיך עם ההפיכה המטורללת שלך, הכל פה מתפרק. אז פיטרו <coughs> אותו, ינון מגל אפילו, זה הסקופ שהיה לינון מגל, כן, בשידור חי, הוא מפוטר. זה התהפך עליכם בצורה מאוד מאוד כוחנית והסביר לכם את מגבלות הטירוף ומגבלות הכוח. אבל בסוף, קרה פה דבר פשוט. כדי לשלוט בישראל בשיטה הפוליטית הנוכחית, ואני אגב בעד לשנות אותה, אתה צריך למכור את המדינה או לחרדים או לציונות הדתית. אלה שני הסקטורים הגדולים שבלעדיהם אין לך ממשלה. למה המדינה היא לא שלהם שאתה מוכר להם אותה? אני מדבר עכשיו על, על, על תשומות <laughs> השלטון. עכשיו, מה קרה בממשלה הזו? בממשלה הזו, בגלל שהוא נמלט מימת הדין והוא חייב את הבלוק, הוא מכר את זה גם לחרדים, עכשיו אנחנו רואים את זה בחוק הגיוס, וגם אפילו לא לציונות הדתית, כי לציונות הדתית יש הרבה מאוד פנים, ולא הכל קיצוני. אני דווקא חושב שהרוב לא כזה קיצוני. אבל בן גביר וסמוטריץ', שזה הקצה של הקצה, כל אחד מהם מתחרה בשני מי יהיה יותר מטורלח. עכשיו, לא רק שהוא נתן להם את הסמכויות ביהודה ושומרון, סמוטריץ', אם לא ידעתם, הוא גם שר במשרד הביטחון. בן גביר קיבל את המשטרה ואת הביטחון הלאומי. שבועיים לפני זה הוא אמר ליונית לוי שהוא לא יהיה שר. שלושה שבועות לפני זה הוא סירב להצטלם איתו בקמפיין בכפר חב"ד. אבל פשוט אין לו בעיה. לפרק את כל המדינה הזו למען הצרכים האישיים שלו. זה האיש, אתה הראש, אתה אחראי. תראה, נדב אייל, אה, מה קרה? עיתונאי אה, <אח> פנה לבנט לי שבועיים קודם, וגירד אה, את זיכרונו <אח> בעניין הזה, ואז בנט נתן את הסיפור לנדב אייל. ושכמובן הילל אותו, ש, שפתאום בנט היה הרוח החיה, הוא היה ראש ממשלה, מה זה הרוח החיה? אם הוא היה הרוח החיה, למה הוא לא חיסל את סינואר? מה זה הקשקוש הזה? מה זה השטויות האלה? מה זה השופריות של זאת שלכם? כמה אתם שופרות? כמה אתם שופרות? כל היום, זה כמו שעשיתי בדיקה בין כספית נגד לפיד בגוגל, קיבלנו תוצאה אחת. אבל אותך, רוני קובן, בחיים לא ישאל האם ביקרת את לפיד. לא ישאל האם ביקרת את לפיד. הפניתי אותך לתוכנית, הייתי שם, תראו מה הוא שאל אותי. כן. עשה לי חיים מאוד מאוד קשה. לא ראיתי, ראיתי שלא ראו אותה כל כך הרבה, אז אמרתי, זה כנראה לא כל כך מעניין. אז אני אומר עכשיו, מה זה קשור עם ראו אותה? לא ראו. אתה אומר משהו, אתה יודע, צריכה להיות לך איזשהו אינסטינקט לבדוק אם אתה אומר משהו נכון. אני, מה שאני אומר... ואני אומר לך שהוא לקח, יצאתי משם, מקורוני קובן, במקרה אין לי שום טענות אליו, כן? יצאתי משם מבואס. הוא חלק גדול מהתוכנית. אתה שם לב שאתה מדבר כל... על הזמן שלי, כן? בסדר, אבל אתה אומר על התוכנית שלי, כאילו אתה, כן, אתה... לא, כאילו כן, אתה... כן, אבל אתה מדבר אתה על הזמן שלי. אתה משקר על, ה... על, ה... על, ה... על האירוע שלי, אבל סבבה, תמשיך, סליחה. כן. <אח> <אח> ולכן אני אומר, חבר'ה, לאט לכם, לאט לכם בכל הדברים שאתם עושים. <אח> שר, אנחנו, עד מתי אנחנו מדברים? עוד חמש דקות, איזה יופי. אתה יודע שהציעו לי שוחד לפתור בעיות בפייסבוק ובמטא, וב� <coughs> איך שקוראים להם, מטא מטאטל? מטא ווואטסאפ, כאילו כל החברה הזאת? אני פרסמתי עליהם שהם הורידו לי חשיפה. מישהו שלח לי את ההתכתבות הזו, אתה העלית אותה? כן, כן, ודאי. והורידו לי חשיפה בפייסבוק. זה סיפור, מי הציע? לא הבנתי. מישהו, יש לי הסמנכל דיגיטל שלי, שלי נוניוז. זה הבחור שמנהל לך את הזה? כן, הוא ניהל לי את ההוא הזה. ומישהו הציע לו שוחד של 15 אלף שקל לפתור את הבעיות. השאלה היא מי? אני לא אגיד מי. אני לא מישהו רשמי מפייסבוק? אני לא רוצה להגיד מי זה. שמי ששלח לי את זה... איי, אני מורס, זה גם עם שלך. כן. שלח לי גם את ההתכתבות, והוא שואל אותי, אתם שם, אתם כאילו מנהלים משא ומתן, אתה כאילו מפתה אותו. חשבתי שב-15-K נוכל לפתור את זה, וזה, אתה צריך לעדכן אותי אם מזומן או אשראי מולבן. והוא שואל אותי, מה זה אשראי מולבן? אין לי מושג. אין לי מושג. זה הוא כתב את זה. אני בסדר, אבל מה זה? אין לי מושג. ואגב, כותב לי הבחור שלי, שגם החשיפה שלנו ירדה ממש, והבנתי שהחשיפה של כולם ירדה ממש. לא, לא, זה לא... אצלי זה אין חשיפה בכלל. אין חשיפה בכלל. אין חשיפה. החשיפה אצלי ירדה במטא וכאלה משמעותית. וגם לא נותנים לי וי ירוק, לוואטסאפ. לפייק ריפורטר היה להם איזה 400 ומשהו עוקבים, קיבלו וי ירוק. אני עם אלפי עוקבים לא קיבל, לא מקבל ויירוק. זה איפה ואיפה, עם שמאלנים, נו. <laughs> ה-DTN, איך שקוראים לה, היא באחים לנשק. היא באחים לנשק, היא ב... אתה יודע, בשמאל הרדיקלי. זה לא עובד ככה, יש הכל זה עבודריתמים הרבה יותר גדול וגם מפחיד מה-DTN <laughs> סופר, <laughs> עם כל הכבוד. <laughs> ואני אומר לך, מה זה שמאלנים? איך קוראים לו? אי, אילון מאסק שמאלן? מה הכנתי אותך? היום להשמיע לו? איזה דברים הכנתי? יואב, מה הכנתי איזה סינקים? בוא נראה. אגב, אני עונה לך, לפיד, אמרת לפיד, יש לי עוד המלצה אליך, טובה. כן. תעשה גוגל, היא ביוטיוב, זמן אמת, נוסע לפיד, בן כספית. תראה שם סרט, פשוט מישהו שלח לי אותו עכשיו. כן. שהכנתי לתאגיד שאורכו... באיזה שנה? 53 דקות. ב... לפני 3-4 אז... שנים כזה. בעידן הזה, לא מזמן, אצל טלי בן עובדיה שהייתה עורכת. החלת סרט לתאגיד? אך כן, אתה מכיר את התוכנית זמן אמת? כן. אז עשיתי בחיי, סרט אחד בחיי לתוכנית הזו, הלפיד, מאוד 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 לא מחמיא, הוא אפילו כעס עליי מאוד ולא דיבר איתי תקופה, אחרי הסרט הזה, כולל חשיפות. אה, לא פשוטות, על מתי הוא התחיל את החיים הפוליטיים, עוד עם אלי מויאל ועם שלומי לחיאני, 15 שנה לפני שחשבנו, כולל מונולוג מאוד מאוד נוקה ומרגש של אהוד אולמרט, של לפיד ניתק איתו את הקשרים אחרי שהוא הורשע, ועוד מלא מלא דברים. אבל בסדר, אתה, הקטע שלך, אז אתה ממשיך, היית, הרי השיא היה שבאת בטענות לפרסום, למה לא מפרסמים, אבל זה היה פרסום, כבר לא זוכר, שבוע שעבר בערוץ 12. כל הפרסומים, כל הפרסומים שהם נגד... המחנה שנקרא שלנו, באים מהתקשורת שלנו. אתה יודע למה? כי זו תקשורת מקצועית, בניגוד הליצנות אצלך. לא, הנה אני פרסמתי זה מה שהיה עם בנט. למה הוא לא פירק את ה... למה הוא לא חיסל את סנוואר? למה אתה לא עושה לזה פולו? למה לא... זה לא מעניין אותך, אתה לא כתב... לא הבנתי. למה אתה לא עושה פולו למה שאני פרסמתי? לזה שבנט לא חיסל את סנוואר בגלל שיקולים פוליטיים של שלמות הקואליציה. למה אתה לא עושה לזה פולו? למה נדב אייל? אם זה סיפור של ידיעות אחרונות... אה, זה שקר, אז גם יוסי יהושע משקר? תשמע, אני, אני לא שמעתי את יוסי יהושע, <laughs> אבל <laughs> יכול להיות שהוא משקר. אתה רוצה שקר? שאני אשמיע לך אותו? <laughs> <laughs> לא, טוב, באמת. יוסי יהושע זה עדיין באמת לא אסמכת. אה, זה לא אסמכת, טוב. <laughs> אני אגיד לך שוב. <laughs> א', הצורך בפרסום הזה הוא לא כזה דרמטי, כי בנט... קיבל אחריות על חלקו בטבח השיבה באוקטובר. אז שלא יבוא לפוליטיקה. שלא יבוא. שלא יבוא. יש עוד אפשרות. מה זה אומר? יש עוד אפשרות לא יצביע עבורו? לא, שנייה. מה זה אומר ש... העניין הוא שמכיוון שאני יודע, כי אני הרי פרסמתי את השש פעמים של שב"כ, מכיוון שאני יודע, אז אני יודע ומאשר לך, שמה שנדב אייל כתב, בנט רצה לחסל את סינואר הוא היה הרוח החיה של סינואר. שב"כ הביא את ההמלצה, על צה"ל הוטלה להכין את התוכנית, ואז הממשלה נפלה. כל היום. מה לעשות, הם לא הספיקו לעשות את הנזק שאתם עשיתם בשבע עשרה שנה, היה להם רק שנה אחת. כל קטנה היום. קטנה כזאת, כל קומפקטית. כל היום הם מדברים עם בנט. כל היום טלפון עם בנט, לפיד, גנץ, אייזנקוט. אתה רוצה לשמוע מתי פעם אחרונה דיברתי עם בנט? כל היום, נו מתי? בערך חצי שנה. טוב, בסדר. אחורה. יש, אוקיי, בהסתבסויות, בהסתבסויות. יש מדי פעם שאני מבקש ממש תגובה בוואטסאפ, אבל לדבר? כן. Okay. לדבר לפני חצי שנה אולי, גם זה אני לא בטוח. טוב, בסדר, שאני... זה יהיה בטיעונים לעונש, בסדר? העונש, העונש שלי כבר קיבלתי, זה אותך, ועם ישראל קיבל את העונש שלו בשבעה באוקטובר, שזה הכל מעשה ידיכם. חורבן, פוגרום, מעשי אונס, השפלה לאומית, עריפות, שרפות. להחליש, אחרבת... להחליש. החרבת אירוע, חיילים נלחמים איר... עכשיו בחזית, חבל, ארץ שלם. להחליש. וכל זה... את... מפיו ומעשיו של מר פשוט, ביטחון, את... שהרגע אמר, עכשיו זו המשמרת אתם שלי. עכשיו זו שלי. אתם פשוט פוגעים בעם ישראל. עכשיו זו האחריות שלי. אתם פשוט פוגעים בעם ישראל. אבל כשגיע הזמן להגיד, אני אחראי, האיש נעלם ושלח אותך לפרונט כדי שתשקר. אתם פשוט פוגעים בעם ישראל. ברור. אנחנו ממש, אנחנו גם לא עם ישראל, אנחנו עמלק. תן להשחיל משפט, תן להשחיל מילה. קראתם לנו כבר עמלק, מה זה היה? עמלק, ערב רב. אני יודע שאתה מתעצבן לשמוע את האמת, אז אתה אומר תשתוק רגע. לא, בסדר, אתה בטאטרום. אבל, יקירי, אני לא נעלב ממך. תן להגיד מילה. אין לך את הערך הסגורי כדי שאני אעלב ממך. אין בך את המסה הקריטית שתייצר אצלי איזשהו עלבון. להפך, הסברתי לך כבר עשרים אלף פעם. כל מה שאתה אומר נגדי, ישמש לטובתי בבואו ביום הדין. אתה איש אל מכוער, לא אוהב את עמי, הערב רב ועמלק. אמרתי, מילאתי תפקידך, עכשיו תצא לפרסומות. בן וינון, בקיצור. כן, בוקר טוב. אנחנו בשעה השנייה, אה, ובה אה, נשוחח מעט, אה, ולאחר מכן אה, נקיים מספר אה, ראיונות. נשוחח אה, על דה ועל הא? על דה ועל הא, ולאחר מכן, ובסיום השעה, נשמע, נשמע כמה צלילים. זה נשמע פורמט על הכיפאק. מה, כמה צלילים? לא, כמה צלילים זה של פעם. עד שמשוחחים על דה ועל האב, אחר כך מקיימים כמה רעיונות, ובסוף שומעים כמה צלילים. איך לא עלו על זה קודם? כן, זה פורמט שאנחנו פיתחנו פה... זה פותח פה. במערכת השני והשלישי. והגענו לפורמט שבעצם הוא הקונספט שעובד לנו כבר. כן, זה כאילו נותן מענה לכולם. בדיוק. שלא לומר לכולם. בדיוק. כמה צלילים. כן. זאת אומרת, כל פעם שהיו נתקעים ברדיו עם איזה דקה מיותרת, היו דופקים רבע שיר, זנב של שיר, והם בטוחים שזיחקו אותה. אני זוכר את הכמה צלילים האלה. בהחלט. בהחלט. טוב. כן. איך הלכנו מתקדמים מפה? אתה, אתה, אני כאילו רציתי לעורר איתך שיחה לברק חירם. תשמע, קודם כל, בימים הראשונים אחרי שזה קרה, כשהתחילו להשתלח בו, הגנתי עליו. אסור לעשות את זה. קשה להיכנס לנעליים של קצין בהקשר הזה, אבל, וכתב לי את זה מישהו שבקיא, אפרופו גיבוי, את הגיבוי, את הגיבוי צריכים הלוחמים. המפקדים, ככל שהם יותר בכירים, יש עליהם גם יותר אחריות, נטל אחריות, הפעולות שלהם נבדקות יותר. אני מניח שמתחקרים, זה, זה, זה אירוע נוראי, אין ספק שאף אחד פה לא רצה שיהרגו 12 בני ערובה. אבל תשמע, אני בטוח שגם אם אתה היית רמטכ"ל או אלוף דרום, לא היית יכול לעבור לזה לסדר היום. אז עשו בינתיים את המינימום. הודיעו שבינתיים הוא לא נכנס לתפקיד הבא שתוכנן לו, ואולי שוקלים שזה לא יהיה תפקיד מבצעי, אלא תפקיד מטה, וזה לא סופי. אז בסדר, אז השמענו את הבחור שעלה. זה כמו שאמרת, זה גם נחמד ומחמם לב שהפקודים שלך נותנים לך גיבוי. מחר אנחנו נעלה מישהו, כמו שאמרת, מהמשפחות, ושאלוהים ירחם על כולנו. או, או אלוקים, יש... סליחה. כן. אה, אוקיי, ברק חירם, אני... אה... הוא בוגר הריאלי, כאילו, אה, אתה יודע, אני הייתי אשכרה. התוודעתי פה על דעה קדומה, אמרתי, זה בטח... אה, כזה דוס, מישהו, כן. וינטר כזה. אה, נכון, סער אומר, בגלל שהוא גר בתקועה, טוב. נו, בסדר, לא ידעתי שהוא גר בתקועה. תקועה זה, זה אה, מעורב, זה יישוב מעורב, חרד, אה, דתי וחילוני. נכון. טוב, אין לי על מה לדבר בעצם. טוב, אז תשמע אני רק יכול להגיד לך ש... בימים כאלה תודיע לשר בערב, תגיד, אני לא בא, לא, אין לי, נתקעתי. לא, אני רק, בכל זאת יש לי כמה דברים לתקן אותך מהשעה הקודמת, בכל זאת. אז זהו, אמרת שאין לך. אחד לגבי רצועת הביטחון, בתוך בליל הניי והבכי שלך, והיללות, והכל ה... כמו כלב פודל שאתה גוער בו, והוא... זה כל הכלבים, בוא. ככה הוא הולך להתכנס בשטיח המרופט שלו, כן? זה שכאילו כבר צריך, אל קיאור. צריך להחליף אותו כבר איזה כמה שנים, ועדיין <laughs> הוא שוכב עליו, כאילו... <laughs> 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 אתה, <laughs> אתה מתאר את זה מעולה. <laughs> כל הכלבים שהיו לזה כן? ככה. כן? אז כן? euh, דיברת על רצועת הביטחון שקיימת mm -hmm. בשני חלקי הארץ. תראה, אדוני, אדוני, כן, זה, זה מה שקורה כשאתה לא רוצה רצועות ביטחון אה, בעזה, ואתה לא רוצה רצועת ביטחון בלבנון. אז נהיה לך רצועת ביטחון בעוטף עזה, ונהיה לך רצועת ביטחון בגליל. אתם הבאתם את זה עלינו. אתם ברחתם מלבנון, אהוד ברח מלבנון, הפקיר את צד"ל, חגגתם, לא משנה שזה ישר הביא את האינתיפאדה השנייה, וישר הלעיט את הרוחות של כל הערבים שהנה אפשר לנצח את ישראל, שהנה היא נסוגה מטרור, שהנה נסוגה מאלימות. אותו דבר היה בדיוק היה ברצועת עזה. מה קרה? שרון ברח. שרון ברח, במקום לעשות uh, חומת מגן, uh, כמו שהוא עשה ביהודה ושומרון, ברצועת עזה הוא החליט שהוא לא עושה חומת מגן, אלא הוא בורח. מה קיבלנו? קיבלנו רוצה עוד ביטחון בתוך מדינת ישראל. זה פשוט. חבר'ה, זה פשוט, אין, אין מה ל, ל, לנסות להמציא פה איזשהו גלגל. או שאתה שולט בשטח... כן? ואתה לוקח קדימה איזשהו שטח ואתה מייצר לעצמך איזו רצועת ביטחון ששומרת על הגנה ועל שקט, ואתה מכריע את הטרור. או שאתה נסוג, מקפל רגליים, בוכה, כן? מפסיד. מעורר אה, תחושות אה, של חוזקה אצל האויב שלך, שזה רק מדרבן פעם. אותו. מה? עושה עוד <עשי> <עשי> פעם את הכלב. עושה את זה טוב. בסדר, בסדר. אתה רוצה שאני אשמיע לך, לך, לך. לך גם את השיר, שאני שנשאר תמידה נתניהו? לא, ראיתי את זה איפשהו בטוויטר וזה, אבל שמעת כבר, בוא, מאזינתי. שמעתי כבר כמה פעמים, זה תופס <laughs> חזק מאוד, תדע <זה> לך. <laughs> סער אומר שזה כלב ספרדי, כי זה... כי זה... הוא התפייט. <laughs> <laughs> נכון, זה טוב. <laughs> <אם>, בקיצור, אתה מבין, זה האירוע, כן, זה פאור. דבר ראשון שרציתי להעיר בנושא ה... כשאתם מדברים על, על רצועות ביטחון בתוך ישראל. דבר שני, דיברת על הדמוקרטיה והליברליזם שעליהם קמה המדינה, הערכים שעליהם קמה המדינה. תראה, אני מכיר מגילת העצמאות, שאתם גם אותה חטפתם במסגרת האירוע המטורלל שלכם. במגילת העצמאות כתוב שהמדינה הזאת היא מדינה יהודית. לא כתוב שהיא מדינה דמוקרטית ולא כתוב שהיא מדינה ליברלית. כתוב מדינה יהודית כמה וכמה פעמים, כמה וכמה פעמים ועוד כמה פעמים, כן? כתוב שהיא מדינה יהודית. לא כתוב מדינה דמוקרטית פעם אחת, ולא כתוב פעם אחת מדינה ליברלית. אז כשאתה מדבר על הערכים שהמדינה הזאת קמה... קודם כל, היא קמה כמדינה יהודית, והחיילים שנלחמים עכשיו ברצועת עזה נלחמים על מדינה יהודית לפני שהם נלחמים על מדינה ליברלית. ליברלית. כן, מיטל להבי לעניים. אחד, הייתי שמח מאוד אם היינו עכשיו לוקחים את אה, אה, מגילת העצמאות, מעבירים אותה בחוק-יסוד וקובעים שהיא החוקה שלנו. אתה מסכים? נשמע לי הגיוני. סבבה, אז הנה הסכמנו. שתיים, כן, המדינה הזאת הוקמה רק כמדינה יהודית. זה לא היה בן גוריון, יש פה טעות. זה היה אברהם גולדקנופ, הסבא-רבא של יצחק שלנו, שהוא בעצם אבי עשיר, שגם אותו צריך להלחין למי רע פה, שאתה בעצם הממשיך שלו. שלוש, יצא המרצע מן השק. לא להיות דמוקרטית ולא ליברלית, אלא רק יהודית. אגב, את זה שהיא מדינה יהודית, אין כוח בעולם שיכול לשנות. מה שיכולים לשנות זה אתם, את זה שזה דמוקרטית וליברלית, ולגבי ההערה שלך, אתם הבאתם את זה עלינו לגבי רצועות הביטחון. אז בוא, בוא, בוא באמת נזכר מה קרה, כן? 17 שנה אחרי שכל הדברים האלה קרו, 17 שנה ראש הממשלה הוא נתניהו. בחרנו אותו בשביל הדברים האלה. אבל הוא לא מצליח ב-17 שנה לתקן את נזקי הבוגדים השמאלנים, שלא משנה, אני מוותר לך על זה שבלעדיו לא הייתה יכולה להיות התנתקות. ארבע פעמים הצביע בעדיו, הוא היחיד שהיה יכול לעצור אותה אם הוא היה מצטרף למורדים. תעלה אחד מהמורדים, גלעד ארדן, מי שלא היה שם, כחלון, אה, אה, התחננו בפניו, תבוא, תבוא, אם אתה בא זה נגמר. אבל בואו נתעלם מזה. 17 שנה, מה שהוא כן עשה בצפון. זה את מדיניות, הח... לא רק בצפון, גם בדרום, כן? מדיניות הכלה של, אתה יודע, שולמית אלוני לא הייתה עושה את זה. יורים ליד הרגליים של לוחמי חיזבאללה, טרוריסטים, שתוקפים את מוצב גלדיולה בשטחנו, ההוראה היא רק ליד הרגליים. מביימים פצועים, מפנים אותם לרמב״ם, ש... שנסראללה יחשוב שהוא הצליח לפגוע בנו ויירגע. זה 17 שנה. ועכשיו, כדי שגם קצת נתבדר, בפינתנו uh, חדשות מלפני כמה זמן, מאי 22, בנימין נתניהו מצייץ, היום חמאס רואה ממשלה חלשה שתלויה בתומכי טרור ולא מסוגלת להילחם בטרור, להכות בבחירי החמאס ולהחזיר את השקט והביטחון לאזרחי ישראל. אין סיבה לחכות לפיגוע הבא. הממשלה הזאת חייבת ללכת הביתה. חייבים להקים מיד ממשלה לאומית חזקה בראשות נתניהו, שתחזיר את השקט והביטחון לאזרחי ישראל. הקמנו. מה הוא עשה בשבוע שלפני הטבח? הגדיל את וחדי, הגדיל את מספר הפועלים, הביע הסכמה להגדיל את הכסף החודשי מקטאר, ועוד כמה צ'ופרים. זה בהקשר לציוץ, כן? וטור דעה נוקב, מישהו העלה של בצלאל סמוטריץ' אחרי צוק איתן. מנהיג... אחרי צוק איתן של נתניהו. מנהיגים כושלים צריכים ללכת הביתה. על כישלונות חמורים כל כך משלמים ובמזומן. הסכם הכניעה המסתמן מול חמאס הוא הקש ששובר את גב הגמל של הממשלה הרעה הזו. שוב אני מזכיר לכם, ממשלת נתניהו של צוק איתן. דברים בשם אומרם, ככה פשוט. כן, רק שאת הכסף הקטרי, המערכת והצבא המליצו להעביר לרצועת עזה, ומרצועת הביטחון... ברק עשה את זה בניגוד, לא בניגוד... אז למה בחרנו בביבי? אבל... אבל אם אין, הוא רק מקיים המלצות של כולם, של השמאל, אבל, שלי, של ש... המערכת, של הצבא, אבל... של בג"ץ, ששמגץ, של שמג"ץ, של האמריקאים, של הסורים, של האותנדוטים, אם הוא רק מקיים המלצות ושום דבר הוא לא מסוגל לעשות, למה הצבענו נתניהו? את אתה בן, יכול להסביר לי את זה? שאלתי מלצוע שאלה, אני מתחנן הביטחון, מתחנן בפניך. בן, 17, שנה, 17 שנה, 17 שנה הייתה לו לגיטימציה למה שהוא רוצה. כי כשהמערכת כן. אומרת לך כל היום שחמאס מורתע והוא לא רוצה מלחמה, ומה שמעניין אותו זה כסף, המערכת... ומה שמעניין אותו זה רק לדאוג לאזרחים, ואין סיכוי כסה. שתהיה מלחמה, והכול רגוע, ואפשר להוציא את החיילים לחופשה, אז מה ראש ממשלה יכול לדעת? אין לו את המודיעין, הוא לא אוסף, הקברים לא מדברים איתו, כן? זה לא שהוא מקבל את הטפסים. זה לא שהוא זה, הוא מקבל את המודיעין מהצבא, מה שמעביר לו ראש אמ"ן. וראש אמ"ן אומר לו במשך שנים, חמאס מורתע, חמאס לא רוצה מלחמה, חמאס דואג לכסף, חמאס דואג לאזרחים שלו, הוא רק רוצה לדאוג לפועלים, זה מה שחמאס רוצה. זה מה שאומרים לו הראשי, הראשי המערכות. אז מה, הוא ממציא? מה, הוא, יש לו אה, כוח נבואי? מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? יומיים לפני, לפני האסון אמרו לו שהכול רגוע, שאין סיכוי שתהיה מלחמה. אמרו שאפשר לסגת. מה אתם רוצים? ברק הוציא את צה"ל מרצועת הביטחון נגד המערכת ויצר את המצב שבו אנחנו נמצאים. ואת המלחמה במלחמת לבנון השנייה. ואחר כך כל השנים מה שהיה לכם להגיד על נתניהו שהוא שהוא זהיר החמאתם לו, אם היה דבר אחד שהחמאתם לו זה היה שהוא זהיר הוא לא יוצא למלחמות הוא לא מסכן חיילים הראתם לו, הראתם לו ומחאתם לו כפיים זה מה שהיה פתאום אתם אומרים מה, למה הוא לא תקף את חיזבאללה? אתם הייתם נותנים לו גיבוי אם הוא היה תוקף את חיזבאללה? אם הוא היה תוקף את חמאס? אתם הייתם אומרים הוא, הוא, הוא משחק אותה? הוא צודק? אנחנו יודעים טוב מאוד מה הייתם אומרים. אנחנו רואים טוב מאוד איך אתם מתנהלים, חוסר הרצינות שלכם, חוסר הענייניות שלכם, חוסר האמת שלכם. הכל אתם עושים פוליטי נגד נתניהו, לא משנה מה הוא עושה. הוא מכין את צה"ל לתקיפה באיראן, בזבז כסף. הוא לא, לא נותן כסף במחדל ביטחוני. הכל אצלכם בשקר. ואתם עושים את זה גם עכשיו תוך כדי מלחמה, תוך כדי מלחמה שחיילים נהרגים. כל יום יש לנו את הותר לפרסום הזה, ואתם ממשיכים. על מה? מה אתם רוצים? הפגנות, קפלן, הולכים, חסמים, איילון, זה באמצע, כן, חיילים נופלים, לוויות, משפחות שכולות, רוצים אחדות. רוצים שיהיה פה טוב, אתם ממשיכים. כל הזמן רע, ורק לעשות רע, ולהחליש, וזה, וכמה רע פה, והנה עכשיו ירו טיל, והנה עכשיו זה. אתם לא סופרים את התקיפות בלבנון, אתם סופרים כמה תקיפות פה. רק רע כל היום. יצר לב האדם רע מנעוריו. רק רע כל היום. רק כל היום. זה אצלכם. רק רע כל היום. תקשיב לנתניהו בזמן עופרת יצוקה, דקה לפני בחירות אצל אילנה דיין. דקה לפני בחירות בזמן מלחמה בעופרת יצוקה. תקשיב איך מנהיג מדבר אמיתי, לא כמו הדחליל הזה שלכם, יאיר לפיד. נזהרים פה מאוד לא לגלוש לפוליטיקה, זה לא הזמן, זה לא המקום. אתה יכול לומר, על פי מיטב יכולת ההבחנה שלך, שההחלטות הדרמטיות שנפלו כאן בשבוע האחרון, או בשבוע וחצי האחרונים, נפלו בלי שצל המחירות ריחף מעליהן? אני לא חושב שזה חשוב, אני חושב שכל אחד מאיתנו יודע שאין ברירה אלא להילחם. אני, אני חושב בלי שום, בלי לומר דברים מן השפה ולחוץ, בלי שום ציניות, אנחנו כאן במאבק מול גורם טרוריסטי ששם מיליון אזרחים, מאחר זה יהיה שני מיליון, תחת טרור של טילים. נו, אז מה ממשלה כזו, ממשלה אחרת, צריכה לעשות? אני מחר רואה את ידיד שלי, נשיא צרפת, ניקולה סרקוזי. אני בטוח שהוא יבוא עם כל מיני הצעות. אתה יודע שהוא יבוא עם הצעות. בסדר, אז אני יכול להגיד לו בצורה הכי ברורה, אני אומר לו, ניקולה, מה אתה היית עושה? מה אתה היית עושה אם היו מפגיזים את ליאון, או את ליל, או את סטרסבורג, או את פריז? כי פריז זה היעד הבא, פריז שלנו, תל אביב. מה אתה היית עושה? היית נוהג אחרת? היית דורש מאיתנו... דורש מעצמך משהו שאתה לא דורש מאיתנו, אם בכלל ישראל נוהגת באיפוק מרבי, אם נסעה תוך סיכון חיילים שלנו למצוא את הטרוריסטים האלה, להכות בהם במינימום עבודות אזרחיות. אבל אנחנו חייבים להכות בהם, אנחנו חייבים להילחם בהם. אני חייבת לומר שהתחמקת מאוד באלגנטיות מהשאלה אם אתה מזהה סממנים פוליטיים בקבלת החלטות אצלנו, אני בתוכנו. אני חושב, אני חושב, תראה, אבל... את לא תמציאי, את יכולה לנסות, לא תצליחי בעת הזאת. לגרור אותי, או את חבריי, למחלוקת פוליטית, מסיבה פשוטה. יש, מה שנקרא, עת למחלוקות ועת לאחדות. היום זה עת לאחדות. טוב, אתה שם? כן, בהחלט. קודם כל, חודש אחרי הרעיון הזה, הוא עומד ומבטיח שהוא ימגר את החמאס. שהוא ייתן את ההוראה, איך שהוא יחזור לו, מיד כשהוא חוזר לשלטון. אותו, אותו, אות, רק אני מגיע ואני לא עוצר את צה"ל. הוא יאשים את אולמרט ואת ברק שעצרו את צה"ל. מה זה קשור? זה לא קשור, תן לי רק להגיד את זה, אוקיי? זה לא קשור לכלום. שתיים, בעצם מה אנחנו מבינים פה? שכל הזמן, כל, כל האסונות וה, והדברים המחרידים שקורים לנו זה בגלל שהמליצו לו. אמרו לו. לא הייתה לו לגיטימציה, מסכן נעבך, 17 שנה. אז בוא אני אשמיע לך מה אתה אמרת על אהוד ברק. כן, באמת, ראש הממשלה, באמת, לא היה, לא היה ראש ממשלה שכיהן פחות מהם, בעצם היו עכשיו ממשלת השינוי, אבל בכל זאת, אין הרבה דברים טובים להגיד עליו. תראה מה אתה אומר עליו. מה אתם רוצים? ברק הוציא את צה"ל מרצועת הביטחון נגד המערכת. נגד המערכת? יש ראשי ממשלה שמסוגלים לעשות דברים נגד המערכת. אבל הדבר הכי חשוב... שאני רוצה יכול, להגיד לך... יכול, וגרם לאסון. הדבר הכי חשוב שאני רוצה להגיד לך, תשמע, אני חושב שהאסונות שנתניהו גרם להם, הם קצת יותר חמורים ממה שברק הספיק לעשות. אפרופו, האם הייתם מפרגנים לו אם היה תוקף את חיזבאללה, ברור. כולנו, שמאל, ימין, פרגנו לאולמרט. שיצא ללבנון השנייה. בהמשך הדברים הסתבכו, והוא קיבל ציונים רעים מאוד, וקרס בסקרים בגלל אופן ניהול המלחמה. אבל עצם היציאה למלחמה, הוא היה ב-90% פופולריות. ואני גם כל הזמן הטפתי לצאת למלחמה בעזה, ואני אומר לך שהייתי מפרגן, גם לך, אם היית מוביל אותה. בוא, אתה גם כתבת לא לצאת למלחמה בעופרת תצוקה. כן, כן, לא נכון. כתבתי, לא נכון. ברגע ש... אמרת לא לכיבוש עזה, לא למיטוט חמאס. נכון, גם היום אני אומר לא לכיבוש עזה. ברגע שאין ראש ממשלה שמוכן להפיל את חמאס, סתם ללכת לסבב כדי שיהרגו עוד מאה חיילים סתם. אבל לפני רגע אמרת שהוא היית מוכן... בעד כיבוש זו. לא, בעד להפיל את שלטון חמאס. מה שעושים עכשיו ולצאת. עכשיו רגע, אמרת שאמרו לו שהוא מורתע. אמרו לו שחמאס, מסכן אמרו לו. תשמע, אמרו לו, זה, זה השיר של אריק איינשטיין, אמרו לו שהחולצה לאדומה היא לא מציאה. תמיד אמרו לו. אז אני מקריא לך מה אני חשפתי. לא מזמן בטורי, זה גרר סקנדל גדול כי מאשמים איזה חבר כנסת בהדלפה. מה הוא אומר, נתניהו, שחושב שהחמאס מורתע? מה הוא אומר בוועדת חוץ וביטחון, אה, בסקירה ביטחונית שהוא נותן, ביוני, יוני שנה שעברה, זאת אומרת, לא, ממש לא מזמן. באותם ימים אני עושה בערוץ 14, אתם קוראים לאמצעי התקשורת, ערוצי תבלה. נתניהו נשאל על ההתראות של אמ"ן על ידיך, ואומר, הפרזה והגזמה, הרשת מלאה בנאומיו חוצבי הלהבות, שהוא מתאר את ההרתעה הישראלית הכבירה שהוא השיג, והמטרו, ואיזה הישג, איזה חרבון היה המטרו, והוא מגיע לדיון, נותן סקירה ביטחונית ארוכה, מדבר כמובן על איראן, בינה מלאכותית וזה, ואז הוא אומר, אבל מה עושים למול איראן וגרורותיה? קודם כל נערכים מה, למערכה רב-זירתית, שיהיה ברור. אין לנו וגם לא יהיה לנו הלוקסוס לבודד זירות. זה אומר איראן, זה אומר לבנון, זה אומר גם עזה. ויכול להגיע גם לזירות אחרות. זאת אומרת, הקטע שחמאס מורתע זה סבבה, אבל ראש הממשלה אומר בקולו, הרי בגלל זה רוצים לעשות חקירה. לא בגלל שזה חומר סודי, זה לא חומר סודי. בגלל שזה מעמיד אותו במערומיו. המלך הוא עירום. הוא אומר לוועדת חוץ וביטחון, שאנחנו צריכים להיות, כל רגע זה יכול להיות רב זירתי, וגם עזה. אני פה כותב בפרשנות, נתניהו מודע לאפשרות של פרוץ מלחמה אזורית, כולל עזה. הוא נשאל על ההרתעה הישראלית מול עזה, ותראו את הסטנדאפיסט מה הוא אומר. מול עזה זה תלוי בעוצמת ההרתעה שלך. יש כאן שאלה איך פותרים את הבעיה הזו, איך אתה פותר את הבעיה שאתה חי במרחב רווי באסלאם רדיקלי, שיושב לך על הגדר, אם זה בעזה, ואז הוא מדבר על המבצעים המצ... המוצלחים נגד הג'יהאד. הגענו אליהם גם בהפתעה, ואחר כך הגענו אליהם בחירום בתוך המבצע נגד הג'יהאד, בגלל אותן יכולות מודיעיניות, הרבה בזכות בינה מלאכותית, ימים יגידו אם האזן ההרתעה השתנה או לא. אני חושב שהוא השתנה. כמה הוא השתנה נדע בעתיד. א� חומות, עכשיו נדבר על המבצע שלו, שהיה מכה מאוד אפקטיבית, השיג את החמאס אחורה. אבל אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שיכולות להיות התפתחויות יזומות על ידיהם, שמובילות להתלקחות רב-זירתית. זה מה שקרה, הוא יודע את זה, אגב, זה נמשך ונמשך, ועכשיו הוא מנסה... לא, לא, תמשיך לא ותמשיך, תמשיך, זה לכם, מרתק. הסקירה הזאת מרתקת, תמשיך ותמשיך עוד. אני פה בסק"ש, שאני ישן כבר איזה שעתיים, שאתה תמשיך. והוא אמר, וב-48' הוא אמר שזה, ואמרו לו, וזה, וכן, וזה, והוא אמר. זה לא יחסה את כל מה שהמערכת הזאת עשתה כל השנים. זה לא 48'. אתם קונספציה עם כל ה-INSS שלכם, שכל ראשי אמ"ן, וכל הרמטכ"לים, וכל שרי הביטחון הטבח, הוא יושב במנחות וביטחון, והוא מסביר... לחברי שטנצים כנסת, כמו שאתם עושים היום, שאז לא אתם יכולים להתלקח תוך שנייה, שאז יכולים להדליק את הכל, את שלטון ולא, ופשוט, אתה יודע אתם פשוט קשה לך להתמודד הראש, עם החידלון האינסופי של 17 שנות שלטון, של אדם שהוא בלון הליום, בלון הליום מלא קשקושים, מלא חזירויות, מלא נהנתנות, משפצים את הבריכה קונים מתוק ומיליארד שקל, עושים הכל, מבטלים את פרס ישראל, דבר אחד לא יודעים לעשות, לספק את הסחורה, להביא ביטחון לעם ישראל. הביא לנו אסון. חורבן, לא היה דבר כזה, לא הייתה השפלה כזו, כלום, לא היה בחיים. ואת כל זה הוא ידע. לא אמרו לו, לא סיפרו הוא לו. השם, הוא אשם, לא הוא רק הוא, רק הוא, רק הוא. זה הכל, אפילו לא בטיעונים לעונש. רק הוא אשם, זה עונש שלכם, כי הוא השם, יושב בוועדת חוץ וביטחון, לא במיתלה, לא ב-48', אפילו לא ב-2009. איך אתם 2009, תסתכלו על עצמכם? הוא יושב ומסביר להם. איך אתם תסתכלו על עצמכם? שחמאס יכול להידלק בכל מה רגע. מה עשיתם בחיים? אבל אמרו לו. מה עשיתם בחיים אבל למה לבנט, למה בנט לא עשה את זה? שאני יכול לשלם לה 30 מיליון דולר אבל בחודש? אבל למה בנט לא עשה את זה? למה אני צריך להוריד אותו? למה בנט לא את עשה את, את זה? אבל אתה יודע בסוף עם מה הוא הוריד אותו? אבל למה בנט לא הוא עשה את זה? אותו מהכלא. הוא שחרר אותו מהכלא. מה את השטן המשחית הזה. אתה יודע מה אוכל אתכם? הוא התכתב איתו. היועץ לביטחון לאומי שלו מספר בקולו שהיה רומן, שהייתה התכתבות, שהם גילו זה את זה. מזל שהם לא ברחו ביחד. אתה יודע מה אוכל אתכם את לא אוכל אותנו כלום, חוץ מהחיידק הזה, הטורף, שאנחנו שאתם, הולכים לנצח. שאתם, אתם נגד הניצחון שאתם שלנו. שאתם מייצרים בתוך המדינה. אתם נגד הניצחון שלנו. אתם פשוט שלנו. אוכלים, הרי אתם מנסים לפרק את כל המוסדות. אתם נגד המסודות. ניצחון של מדינת ישראל. בג"ץ. אתם רוצים שמדינת ליטור, ישראל תפסיד. את המשטרה כבר הפכתם מזמן למיליציה של בן גביר. אתם רוצים שנפסיד. את הכל הפסיד. פרס ישראל, מה, הכל, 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 אז מה, אתה יודע מה? הכל, הכל, הכל. זה פשוט לא הולך לכם. זה הרמה, הכל, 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 כמו בגן, כן, הכל, הכל. וביבי, ביבי, קקי, פיפי, בסדר, אוקיי. אתה רשאי לצאת פסומות, אתם רוצים שאנחנו נפסיד במלחמה, זה מה שאתם רוצים. אתה יודע שמה שאתה אומר זה תועבה. אתם ערב רב. אנחנו נלחמים במלחמה הזאת, לא לא פחות מכם, אולי אפילו יותר. שמחלישים את מדינת ישראל בזמן מלחמה. עוד לא אמרת עמלק. פלסטינים. אתם ערב רב. אתה קראת לנו גם עמלק. אתם, מחליש, בבא, אתם בבא. מורידים את הידיים. בריזומה שלך יש גם עמלק. אתם מורידים, מר, מרפים את ידיו של נתניהו ש... תוך כדי מלחמה. הוא לא רוצה מלחמה. לצאת לפרסומות, זה תפנים מה הזה. שאתם עושים. זה מה שאתה עושה פרסומות. עכשיו. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, הפודקאסטים של 103FM בן וינון, בקיצור, בחסות גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, המעניקה לכם עד שלושה חודשים חינם, בביטוח המקיף לרכב, כוכבית 8811, כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הגדולים של היום. בקיצור, הפודקאסטים של 103FM